קודקוד מאבא וגדעון. עוזרים לחדש חם חם. אתם חוד החנית של הלוחמים. תשמרו על עצמכם, תקעו בחמאס, תשמידו אותם, תלחמו בתעוזה ותישארו כמה שצריך בפנים ועד הניצחון. מתגעגעים מאוד ואוהבים. תומכים אתכם מפיקוד הצפון עם המשפחה. תשמרו על עצמכם ונתראה. הצלחה רבה, מתגעגע אליך, אוהב אותך, מחכה שתחזור, עד הניצחון אחי, תכף על הנופלים. בעזרת השם, גדעון, גם אתה מברוק על הדרגה. תודה, קודקוד.